אבל באותו, באותה שכונה. אתמול ציינו 70 שנים למלחמת העצמאות, מה שמכונה בצד השני נקבה. הספר החדש, מלחמת זכות השיבה, מציג את הנרטיב האמיתי עליו נשענים הפלסטינים מאז שנת 1948. שלום דוקטור עינת וילף ועדי שוורץ, מחברי הספר. אתם אמרתם שאתם מכנים את זה דרישת השיבה, לא זכות השיבה. בהחלט, זו אכן לא זכות, היא לא מוכרת בזכות בשום מקום, גם בשום הקשר אחר, בשום קונפליקט אחר, אין תפיסה של זכות שיבה. במקרים שבהם אפשרי זה קורה, אבל דווקא ברוב הסכסוכים שהיו בשנות ה-40, בשנות ה-50 בעולם, התפיסה הייתה בדיוק הפוכה. אנשים בתום הסכסוך לא חוזרים מתוך הבנה שהדבר יפתח מחדש את הסכסוך, בוודאי לא כשמדובר בקבוצה שהיא קבוצת מיעוט, שהמטרה שלה לחזור בצורה לוחמתית. אנחנו בעצם מראים שבניגוד לאופן שמציגים היום את השיבה כאיזו זכות הומניטרית, אישית, בדין הבינלאומי, הפלסטינים עיצבו את דרישת השיבה בתום מלחמת העצמאות, כסוג של המשך המלחמה באמצעים אחרים. כן. כיוון שגם עכשיו אנחנו באירועי צעדות השיבה, מהי טענת השיבה שלהם? מה הם רוצים באמת? זקק לי את הדבר הזה. הם רוצים לשוב למה שהם חושבים שזה בתיהם. כמובן בתיהם לא נמצאים בפועל. אוקיי, אז הם לא נמצאים בפועל, אז לאן הם רוצים לשוב? הם רוצים לחשוב לאשקלון ואשדוד וכל זה. מה, הם יגיעו לאשדוד, מרכז מסחרי ביג. מה הם יעשו שם? זה לא עניין, זה עניין מיתולוגי, זה עניין שממשיך מ-49. התפיסה היא להשתלט בחזרה לארץ. זה לא משנה אם זה בביג או במרכז מסחרי אחר, אבל הרעיון הוא שמלכתחילה הקמת מדינת ישראל הייתה חוסר צדק, עוול, כל התנועה הציונית היא זרה ואימפריאליסטית, ולכן הרעיון הזה של שיבה הוא מסמל בתוכו את כל ההשקפה שלהם לגבי זה שהארץ הייתה צריכה להיות שלהם. היא צריכה להיות שלהם. הנרטיב שלהם הוא כל כך שולט בשיח, שגם כשאנחנו מנסים להזכיר יהודים שברחו ממדינות ערב והשאירו אחריהם רכוש רב ובתים, אין שיח על זה, אנחנו גם לא באמת מבקשים לחזור לשם, אף לא חושבת שמישהו רוצה עכשיו לחזור למצרים. נכון, זה בדיוק ההבדל בין כל תנועות הפליטות שהיו בעולם לבין התנועה הפלסטינית. התנועה הפלסטינית, פשוט לצערנו הרב, לא השלימה עם התוצאות הפוליטיות של הסיפור הזה. כלומר, הם לא השלימו עם העובדה שקמה פה מדינה. מבחינתם, הדרישה לשוב היא הדרישה... בסדר, אבל לקחו את זה מאיתנו, אנחנו 2,000 שנה רצינו לחזור לציון. אז הם רואים את זה כמובן בדיוק להפך, שאנחנו לקחנו את זה מאיתם, וכל התפיסה היא שישראל היא בכלל דבר זמני. כן. ישראל היא חריג במרחב שאמור להיות ערבי, מוסלמי, ושימינו ספורים, ולכן הדרישה של הישיבה, הרבה אנשים אומרים, אבל הם יודעים שהם לא חוזרים, הם מבינים, זה קלף מיקוח. הם מבינים? שלא. הם ממש לא, זה לא קלף מיקוח. זו כוונה אמיתית. וכל הפעמים שנגיד במסעים ומתנים דיברו על איזושהי שיבה סמלית של כמה עשרות, אלפים, לא? לא אוכל? לצערי, אנחנו באמת 25 שנה מספרים את הסיפור הזה, שזה עוד מעט הולך לקרות, ובאמת הם ויתרו והם מבינים, ואנחנו משוחחים ומצטטים. ואבו מאזן כבר אמר שהוא לא יחזור לצפת. אבל הוא היה מאוד ברור, הוא אישית לא יחזור, אבל הוא היה מאוד ברור שזה דבר קדוש, וזה שייך לכל פלסטיני, ואיש בכלל לא יכול לנהל על זה מסע ומתן. כלומר, כשמנהיגים פלסטינים באים ואומרים, אנחנו מכירים בישראל, תומכים בשתי מדינות, הם אומרים את זה. אבל זכות השיבה היא דבר קדוש. אז בעצם שתי המדינות שהם תומכים בהן זה מדינה ערבית בגדה ובעזה, ומדינה ערבית שתחליף את מדינת ישראל. גם מדינה. עכשיו אני רוצה ש... בסדר, אנחנו פחות או יותר את טענת השיבה כולנו מכירים. אבל אתם מתיימרים בספריכם החדש הזה להציע פתרון לעניין השיבה. מה הפתרון שלכם? הפתרון הוא לייבש את התמיכה הבינלאומית, גם הכלכלית, גם המבנית, גם האומית, שכיום גורמת לפלסטינים להאמין שהם לא לבד בזה. איך עושים את זה? כרגע יש ארגון בשם אונרה, יש בשם שלו את האותיות UN. זה גורם לפלסטינים להאמין שהעולם איתם. כשהם דורשים שיבה לישראל, הם לא חושבים שזו דרישה מופרכת שלהם. הם חושבים שזו זכות מעוגנת בדין הבינלאומי. כשאמריקה ומדינות המערב נותנות לארגון הזה $1.5 מיליארד בשנה, הם אומרים, הנה, תראו, העולם איתנו, זה שלנו, ולכן אנחנו גם נמשיך להיאבק את זה, כי אנחנו לא לבד. זה הארגון שמנציח בעצם את הפליטות. בהחלט, אונרה יצרה... זה העבודה שלו.
כן, אפשר לומר שאונרה התחילה אמנם כארגון חביב ונחמד והוגן, שבאמת ניסה לשקם את הפליטים, אבל מסוף שנות ה-50 זה ארגון שהשתלטה עליו בעצם האג'נדה הפלסטינית, שבמרכזה, כמו שדיברנו, תביעת השיבה או דרישת השיבה, ובשונה מכל ארגון שמטפל בפליטים אחרים בעולם, מתמקד אך ורק בדרישה של שיבה. וזה בהחלט בדיוק מה שמנציח ונותן את המטריה הזאת שבתוכה אנשים מאמינים שאוטוטו הם שווים. ובארגון הזה חייבים לטפל ולסגור אותו מיד. כן, יש את הסיפורים עוד על הזקנות שמסובבות עם המפתח, על הצוואר, שעל הבית שהיה... ההבדל המרכזי בין הפליטים הפלסטינים לבין כל שאר הפליטים בעולם הוא שמישהו במשך 70 שנה, מישהו הזה זה אונרה, מתחזק ונותן להם את החלום. עכשיו, אנחנו לא נוכל לקחת מהם את החלום ככל הנראה. יכול להיות שהם ימשיכו לחלום. אבל מה שאנחנו לפחות צריכים להפסיק זה את המימון, את התמיכה. כן, אבל תראה מה קורה באום. זה לא שאנחנו עכשיו וכל מה שאנחנו רוצים קורה באום. ארצות הברית עכשיו באירוע נדיר לצידנו, אבל זה לא... איך אתה סוגרת אונרה. אז אנחנו חושבים שהאירוע הזה, דרך אגב, בדיוק הממשל האמריקאי הוא הזדמנות פז. צריך להבין, המימון של אונרה הוא לא מהתקציב של האום. זה רצונן הטוב של מדינות המערב. זה לא איראן ולא סעודיה תומכות בזה, זה ארצות הברית, זה בריטניה. ארצות הברית שמה 400 מיליון דולר. אם מחר בבוקר, כמו שדי קורה עכשיו, ממשל האמריקאי אומר, אין יותר אונרה. אם אתם רוצים, אנחנו יכולים לתת לכם כסף למערכת חינוך, למערכת בריאות. אנחנו לא בעד להפסיק כסף. זאת אומרת, אם רוצים סיוע הומניטרי ושיקום עזה 100%, אבל לא דרך פליטות, לא דרך אונרה. המערב צריך לדפוק על השולחן ולהגיד, השערוריה הזאת שנמשכת 70 שנה צריכה להיפסק, ואפשר להעביר כסף, לא דרך פליטות. עינת. כן. את לא שמאלנית? הספר הזה נכתב בדיוק מתוך השמאלניות שלי, מתוך האמונה שמי שרוצה שלום, והוא רציני בזה, הוא לא רוצה להיות עיוור, צריך להבין שדרישת השיבה בצד השני היא מהותית, ולפעול כדי להתחיל לפרק ולייבש אותה. דווקא מי שרוצה בסוף, כן שיהיה שלום, שנחלוק את הארץ. שיהיה שלום אם טענת השיבה היא בלתי ניתנת לפיצוח, הם לא יוותרו על הדבר הזה. כאן אני משתמשת בדברי חז"ל, שלא עלינו המלאכה לגמור, אבל אין עלינו בני חורים להיבטל ממנה. חשוב שאנחנו נתחיל את התהליך שבו הם יבינו שכל הארץ הזאת לא תהיה שלהם. חלקה כן, לא כולה. דוקטור ענת וילף, עדי שוורץ, מלחמת זכות השיבה. תודה, תודה רבה. יש לנו עכשיו פה...